אז סיימתי להתקלח ואני מתחילה מקרם גוף. אני משתמשת עכשיו בקרם גוף של סבון, ולא, לא הפסקתי להשתמש בקרם גוף של אבידו. הוא מושלם ואני אוהבת אותו, אבל אני מנסה גם דברים חדשים. ועכשיו אני עוברת לטיפוח הפנים. קודם כל, כמובן, אני שמה את הסרט שלי לשיער, שישר נותן לי תחושה של ספא, של קוסמטיקאית, תחושה של כיף, שאני חושבת שזה ממש חשוב בהסגר. אז אני מתחילה מלשטוף את הפנים עם הקצף החדש של פרומיס, שמה שאהבתי בו, מעבר לריח המושלם והמתוק שלו, זה זה שהמוצר הוא ללא פרבנים, ללא אלכוהול, ללא סיליקון. זה דברים שמייבשים את האור, אז ככה מי שיותר רגישה זה לא מייבש את האור. אפשר גם לשטוף באזור העיניים וזה לא שורף, שזה משהו שלי אישית חשוב. ואני עוברת לסבון פילינג הזה של לוריאל. מה שאני אוהבת בסבון הזה זה שזה פילינג, אבל הוא מאוד עדין, ואני מרגישה שהוא מכין מאוד טוב את האור שלי למסכה. בעצם פילינג ככה מוריד את התאים המתים, וזה עושה לי הרגשה ממש ממש נעימה באור. ואחרי ששטפתי את הפנים, אני עוברת למסכה. אני משתמשת במסכת בוץ ליקוויק של פרומיס, מסכת בוץ עם המלח בשילוב אלוברה. זו מסכה מאוד קלילה שמתארת ומנקה את האור, מרעננת את האור, והיא גם כן ללא פרבנים, ככה שלא נשארת תחושה של יובש אחרי המסכה. אפשר להשתמש במסכה בשימוש יומיומי, והיא באמת מהמסכות הזריזות האלה של 5 דקות, אפשר בין 5 ל-10 דקות להיות איתה על אור הפנים. אז ככה, גם למי שאין זמן, למרות שכרגע בבידוד לכולנו יש זמן, אז היא כלילה וכיפית ומרעננת. כמובן שאני אנצל את ה-5-10 דקות האלה למשהו חיוני, ואני אעשה שעבה בידיים. כן, לא להזניח גם את הידיים, גם את הרגליים, להתגלח, לעשות שעבה ולהרגיש טוב עם עצמנו. אני משתמשת ברצועות שעבה של לייב כבר המון המון שנים, מאז הצבא, ואני מאוד מאוד מרוצה מהם. מספיק לי בין 2-3 רצועות כדי ככה באמת להוריד את השערות משתי הידיים. כמובן שאת הרצועה הרביעית אני שומרת, ויש פה את המגבונים האלה לנקות את השאריות של השעבה. ברגע שסיימתי עם השעבה, אני בודקת שהמסכה באמת התייבשה, והיא אכן התייבשה והגיע הזמן להוריד אותה. אפשר לראות שבאמת המסכה יורדת ממש בקלות, וזה כיף ונוח, והאור מרגיש רענן וכיפי, ויש עליה עכשיו 30% הנחה, אז כמובן שאני אשאיר לכם לינק בתיבת המידע. לפני שאני ממשיכה לטיפוח אור הפנים, אני ככה עושה קצת גבות. אני מנקה אותם די כל יומיים, אז אין לי הרבה שערות להוציא, אבל מה שיש אני מורידה. ובגלל שלאחרונה הזנחתי את השיער שלי, קניתי לי סרום של טוני אנד גיא, ואני הולכת להשתמש בו עכשיו באופן קבוע. שמעתי הרבה המלצות על החברה הזו, אני לא מכירה אותה כל כך, אבל אני מקווה שזה ישפיע לי טוב על השיער. ואחרי שסיימתי, אני אוספת חזרה לקוקו כדי להתחיל לטפח את אור הפנים. אז הדבר הראשון שאני עושה זה בעצם משתמשת בסרום של חברת SR, זה סרום 24 קראט מקולקציית הגולד, והוא בעצם נותן את הלחות לאור. בשביל להחדיר טוב יותר את הלחות, אני נעזרת ברולר, שגם כבר הראיתי לכם ואני גם אשאיר לכם לינק בתיבת המידע. הרולר גם עוזר להחדיר את הסרום, הוא גם בעצם עוזר לזרימת הדם באור, שזה מאוד מאוד חשוב.
ואחרי הסרום אני עוברת לקרם פנים. אני משתמשת בקרם פנים של פרומיס. אז חשוב לשים את הקרם פנים אחרי הסרום ולא לפני. וגם עליו, אם אני לא טועה, יש 30% הנחה, אז די שווה להיכנס ולראות. אני אשאיר לכם גם לינק בתיבת המידע. ברגע שהקרם נספק טוב טוב, אני עוברת לשמן המפ. זה שמן מזרעי צמח הקנאביס שאני משתמשת בו בשבוע האחרון. ואני לא יודעת אם זה צירוף מקרים, אבל אתן רואות את החשקון הזה. אתמול הוא היה עם מוגלה, ובלילה שמתי מהשמן, והוא פשוט התייבש, וזה קרה לי כמה ימים לפני כן גם עם השמן הזה, אז אני עדיין לא יודעת אם זה צירוף מקרים, או שבאמת השמן הזה ממש טוב לאור הפנים ולפיצעונים מעצבניים, אבל אני עדיין חוקרת, וכמובן שאני אתקן אתכן. גם עם השמן אני נעזרת ברולר כדי להחדיר אותו טוב יותר לאור. זה רולר מאבן רוז קוורץ, והיא תמיד קרה, האבן הזאת, אין צורך לשים אותה במקרר, אז זה גם עושה הרגשה מאוד מרעננת וכיפית, אז אני מאוד ממליצה. ופה אני מסיימת עם אור הפנים ועוברת למשהו לא חשוב פחות, וזה לק ברגליים. אם יש משהו שאני לא יכולה לסבול זה שאני בלי לק, ומבחינתי הקיץ הגיע, וראיתם בתחילת הסרטון שהמצב היה לא טוב, אז כמובן שאני מטפלת בזה ושמה לק. אני הכי אוהבת לק טיפקס לבן, אז ככה באמת תשקיעו, אל תזניחו, זה עושה הרגשה כל כך כל כך כיפית. וזהו, אני מקווה שנהנתן מהסרטון, זאת שגרת הטיפוח שלי. אם נהנתן, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר תגובה, וכמובן, אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, זה הזמן להירשם. אני אוהבת אתכן, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!